שלך. I get a notion from the look in your eyes. המבט בעיניים. You've built a love, but that love falls apart. האהבה הזאת A little קורסת. piece of heaven turns to dust. אז תקשיבי לליבך. אני זוכר את המילים, את כל הבלגן בחדר, שביקשת ממני ללטף אותך וזה בסדר. עכשיו אין אף אחד בחדר, רק העט והדף. במקום להרים אותי הרמת רק את האף, וזה הלב שלי שחטף את המכה ללא שריון. בסוף את לא מי שחשבתי, לא אחת מתוך מיליון, אבל העיקרון נשאר. בחרת לברוח מהלב. אני יושב כאן וכותב לך את כל מה שהוא חושב, וזה קצת מאכזב. אם לומר את האמת, איך למרות מה שנתתי בכל זאת אני פתט. אני לא זה שהכבד, אני זה שצעק ברחובות כמה שקשה לי בלי ידיים אוהבות. אז תקשיבי לליבך ואל תשאירי אותי לבד. אז תקשיבי לליבך, כי את אמרת שזה לעד. אז תקשיבי לליבי, אני מקשיב כאן לליבך. אז תקשיבי לליבי, פשוט תקשיבי לליבי, כי